שירת הים, כתבה ריקי זקן. אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזו לאל. זמרת ישועה שאת ים סוף בקע והצילם ביד חזקה. שרו לאל עושה האותות והמופתים, שרו לאל כי כעת הם חופשיים. גם עמים שמעו, כולם נפלאותיו ראו, נאחזו בפחד ונמוגו. ותיקח מרים הנביאה, אחות משה ואהרון, בידה את התוף. ובנות ישראל יצאו עמה במחולות. שרה מרים, שירו כולם, הודו לבורא עולם. אשר המתיק לישראל את המים.